קרני, הם הולכים לפינה, טפירו מבקש כדור, קרני לוקח פנימה יפה מאוד, מסדר נקודות כלילות, עם נקודות ראשונות לדניאל גורריה במשחק הזה. 10 שניות על שון ההתקפה, טפירו מחפש את הכדור, כדור שיורד נפלא, איזה אסיסט, שמגיע לרמל ברדלי, דנקן. שלהם, הוא היה מטביע, בוא נראה. עברו כמה שנים, אבל האמת שמאיר, כן, הוא אמר שהוא מטביע בקלות. אני מניח שלקחת כדור, לשים אותו בתוך הטבעת, הוא יכול לעשות את זה, כמו שדנקן פוגע את השלשה המצוינת הזו ומקפיץ כאן. קלאמזי מדי, ואשדוד מענישה במתפרצת הזו. אשדוד לא מחכה לאף אחד, הוא פשוט רץ קדימה. חג'אג' לוקח זריקה, וגם זה בפנים. רגעים מצוינים של דור חג'אג' ואשדוד. לא טובים, עם יותר מדי איבודי כדור של אשדוד, היא עמדה לפני מספר דקות על איבוד כדור אחד. הנה התגובה המהירה שמגיעה עכשיו, הנקודה הראשונה של אלכס טיוס במשחק הזה. צריכים אותו. אספרי מתחיל לייצר נקודות, למרות שהערב משהו לא מצליח לעשות מהשדה, הוא עושה מהקו, ובינתיים הבעיה הגדולה זו הגנה, אין הגנה של נתניה, רמל קרטר. קרטר מוצא שם במרכז, כדור מצוין שיורד מתחת לסל לדנקן, סל ועבירה. לדעתי, דודי רומנו כאן נותן מתנה לאשדוד, עבירה 8 שניות לסיום, הניסיון של אסברי, אין סל, יש כדור חוזר של קרטר, וזה הכל, 82, 71, כמעט, שלשה מטורפת של ברדלי, אבל הקבוצה של עופר ברקוביץ' חוזרת לנצח, ופותחת לעצמה את העונה הזו, ואולי עם סיבוב שני, האם מאיר טפירו, והחבר'ה בצהוב יוכלו להתברג אל שש הראשונות היד.